קיבלתי הצעה רשמית. מה? מהצבא הסיני. להיות הרמטכ"ל של הסיני? רגע, רגע, אני לא מבינה. רגע. הסינים רוצים בי? אני גם שחקתי בהתחלה, אני אמרתי, די, נו, אתם עובדים עליי בטח מהרדיו. בא שר החוץ של הסינים וכל הפמליה שלו, אני אמרתי, די, נו, זה בדק תקפוסת של סיני, נו, מה? זה פורים אתה קושב אליי, אתה בא לעבוד עליי? מה אתה, מסעת לך איזה זקנה לשחוק עליה? הסינים לא שחקו. הקרקע? בק איתי, על הכל. שתעלמנתי, שבודדה, שקשה, שחם, שעדרה, בכלל על הכל. והסינים נשקו אותי. נשקו, אמרו, תגיעי. תגיעי הרמטכ"ל שלנו, באמת תגיעי. ואני תגיד, שגעתם את? איך אני אעשה את זה? סינית, אני לא יודעת. בעניינים של צבא, סליחה, אני לא מבינה. בעלי, זכרונו לברכה, הבין בפוליטיקה. איי, אברהם. איי, אברהם, איך אתה שאלת אותי? אני לא יודעת מה לעשות עם הסינים. לא, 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 לא. הסינים אמרו, את אל תדאגי. בעניינים של צבא, נביא לך יועצים. בעניינים של שפה, נביא לך מתרגמת. את רק תהיה הרמטכ"ל שלנו. ולמה לכם? שאלתי. למה אני? למה דווקא אני? תגידו לי, מה יש בי? יש בק, אנו הסינים, שהצבא של סין רוצה עותק. דווקא עותק, אם בא לי, אברהם, אם אתה היית פה לשמוע איך שהסינים רוצים אותי, הרי אברהם, אם אתה היית יודע, איך שהסינים, אברהם, אם אתה היית... סרבתי. לא, די, לא. סרבתי. והסינים הסתכלו לי בעיניים, אמרו לי, למה? למה ניתן לה? ניתן לך 10,000 דולר בחודש בדולרים. ופנסיה לכל החיים. בקיתי ששמעתי 10,000 דולר? ומין כזה, אין אוויר בחדר. זה מין הרגש. אני התחנקתי. התחנקתי, הלכתי למות. כשמדברים על כסף, אני ופה הרבה כסף. ויצדיעו. ויקבדו. ויקשיבו, ויואבו. רגע, מה עם הקומטה? אני אצטרך לשים קומטה? תסתכל בעיניים, אומר לי, נעשה לך קומטה יפה יפה. כמו בסרטים שאת אוהבת, בביבה פלטינה. אוהבים אותך, יעשו לך שם הכל. איך שאני. בקיתי, הלכתי למות 40 פעם רק על מה שהוא אמר, הסיני הזה. אבל רגע. סינה חמוד, למה אני? למה דווקא אני? תסתכל עליי, הוא אומר לי, תראי, את לא יודעת מי את ומה את. פה? כלום. אבל שם, שם במזרח, חושבים עלייך. שם אוהבים אותך. שם מדברים עלייך. מהצבא של סין מחפש אימא? אין להם הסבר, רוצים וזהו. אוהבים אותי בסין? כי אוהבים. זה חיים מוזרים ומשונים. אני מתרגשת.